אהלן, כאן שוב קובי קייקוב, מיזמות שיווקית. היום אני רוצה לדבר איתכם על 4 עקרונות מנחים באיך להגדיל את מחזור המכירות שלכם. הדבר הראשון הוא, זכרו, הלקוחות הקיימים שלכם זה הלקוח החם. זאת אומרת שהלקוח הקיים שלכם מכיר את המוצרים שלכם, הוא יודע מי אתם, הוא יודע מה אתם, הוא יודע מה אתם יכולים להציע. מה שהוא לא יודע, האם יש דברים ייחודיים עבורו, האם בניתם עבור הלקוח הקיים משהו שהוא קצת אקסטרה. זכרו, אנשים תמיד, אבל תמיד אוהבים לקבל. ואם אתה לקוח שלנו, מגיע לך כמובן יותר. הסעיף השני הוא, זכרו, לא כל הלקוחות הם שווים. תגדירו לעצמכם את קהל היעד, את המגזר שלכם. האם זה לקוח פרטי, האם הוא עסקי, האם הוא בחתך הגיאוגרפי שלכם, או האם הוא ברמה הארצית, או אפילו כמובן העולמית. ברגע שתעשו את החתך הזה ותתמקדו בצורה יותר ותרדו רובד אחר רובד, אני מבטיח לכם שתדעו לגעת בדיוק בינגו בקהל יעד שלכם. תשאו לקוחות. אני פונה אליך ואני פונה אלייך, בעלת עסק, בעל עסק. האם אי פעם ישבתם ושאלתם את הלקוחות שלכם, תגיד לי, אם היית במקומי, מה היית עושה בעסק? אם נניח, אני נותן לך עכשיו את המפתחות של העסק שלי, איזה מוצר היית שם במקום בשביל למשוך אותך? אני אוסר לכם 2 דברים יקרו. האחד, לקוחות אוהבים ששואלים אותם. בדרך כלל לא שואלים אותם, אבל ברגע ששואלים אותם, ואם יודעים גם לקחת את מה שהם אומרים ולתרגם את זה, למשל, לקוח מדברים שיש נטייה של לקוחות מסוימים על מוצר מסוים שמצביעים עליו, אומרים אם הוא היה במבצע או אם היית יכול למכור לנו אותו יותר, כן, היינו שמים אותו בפרסום, היינו שמים אותו קצת בצורה יותר רחבה, ואני מבטיח לכם שהלקוחות שלכם היו מעריכים את זה, וכמובן קונים יותר. הדבר האחרון הוא שאני מציע לכל בעלי עסקים, תמיד מציעים לכם לפרסם בעיתונות. אין כמו עיתונות כמובן, הוא דבר טוב, הוא דבר נפלא, אבל לא חצי עמוד ולא עמוד. לא תמיד קובע הגודל. שימו לב, אצל כל העסקים, ואני תמיד מדבר על זה גם בהרצאות שלי, צריך לחפש את הוואו. תתנו את הוואו שיש לכם. אם אתה בעל עסק או בעלת עסק ויש לכם 20, 30 או 100 או 200 מוצרים, אי אפשר לשים הרי את הכל. קחו 2-3 מוצרים, אותם תדגישו, תציינו בכל המודעה ולא לשכוח כמובן את כתובת אתר האינטרנט שלכם. ברגע שאתם מציינים את זה ומפנים את זה ללקוח, החשיבה תהיה הרבה יותר ממוקדת והרבה יותר טובה, כמובן גם לעסק שלכם. נתראה בשיעור הבא שלנו, לא לשכוח, תיכנסו לאתר שלנו www.ksm.co.il או www.kys.co.il. תודה וביי.